ברוכים הבאים אל המושבה, אל המשחק הגדול של יום המשחקים הראשון ברבע הגמר של המפעל הכי מרגש, הכי פתוח, לא צפוי ומפתיע שיש לכדורגל הישראלי להציע. מכבי פתח תקווה, הפועל באר שבע, מתחילים. גורדנה, הצידה ליוספי, דדיה פותח על הקו, יוספי חותך למרכז, יש לו רגל שמאל טובה. פעם אתה לא טיפה פחות מדויק. בתוך הדקה העשירית של המשחק הזה, עד התא השקול, מחמיד שעם הכדור פנימה לדומביה, עידו שחר. ברגל שמאל, עידו שחר, כדור חד, יום ראשון אל המסגרת, ארוש במקום. חתואל יוצא לדרך על הקו, עובר שחקן אחד, מכניס את זה גם למיכה, שמשאיר לשכטר, עמדה קשה, שכטר בועט החוצה, וזו יכולה להיות הזדמנות למתפרצת, כי גורדנה וטיבי התבלבלו שם, והנה עידו שחר דוהר קדימה, דומביה לידו. רואה גם את ההצטרפות של הדני, עידו שחר עובר, עידו שחר מוציא שם אוי אוי אוי, כמעט גול עצמי. נכון, אבל ארוש מגיב היטב, לא טועה. ההתקפה המקרית הזו כמעט יוצאת לבאר שבע בסדר. דומביה, עם הכדור קדימה לשחר, עם הפנים אל השער, עידו שחר! אוי אוי אוי. לא רחוק מן המסגרת. עושה את זה יפה, לא עושה את זה. הינדי. התוצאה מפתיעה. הינדי. וואי, מצב נהדר, אם הייתה שם נגיעת יד, יש שם בכל מקרה החמצה, זה צריך להיות פנדל. הוא ראה את זה ברגע הראשון, אבל העדיף להסתמך על עבר. פנדל. כדור עונשין מ-11 מטר לזכותה של מכבי פתח תקווה. את הביטחון הזה ללבוא לראות במצב הזה, כל הכבוד. הנה הוא, שחר, אל הרשת. 1-0, מכבי פתח תקווה. עידו שחר, מהנקודה הלבנה. הנה הוא, האיש, האזרח מספר אחת של הפועל באר שבע. אספריה מגביה את הכדור, יחזקאל נוגח. איזה מזל. מזל גדול למכבי פתח תקווה. זה מזל, הנגיחה עם הכדור הולך למסגרת ושאר. דור מיכה, ברגל שמאל, כדור עמוק מדי. ואיזו טעות, איזו טעות של ינקו. איזה מזל למכבי פתח תקווה, אריק ינקו עם טעות לא אופיינית, אבל... חבריו להגנה, פשוט מצילים אותו כאן, הנה המשרוקית בפה, הנה שריקת הסיום, בניגוד גמור לכל תחזית מוקדמת. האחרונה בטבלה מוכיחה שיש חיים אחרים לגמרי בגביע המדינה.